הגענו היום לכנס ארצי של מילגו, מעשה ב50 מעגלים. יותר מ40 בתי ספר מכל הארץ, שבאים לספר מה הם עשו ואיזה תרבות חדשה הם הטמיעו. אני מאוד מתרגש, גם לשמוע מנהלים וגם להרגיש את האנרגיה. אנחנו אחרי שנה וחצי לא פשוטות, ומעניין לראות איפה זה פגש את מנהלי בתי הספר. אני באה לכנס עם המון עניין, קודם כל לשמוע מה בתי ספר אחרים עושים, זה בטוח אפשר ללמוד המון. ועם גם רצון לשתף קצת במה שאנחנו עשינו ולתת השראה גם לאחרים. אני חושבת שזה משהו שמנהלים באמת צריכים. זה עוזר בהבנה המדויקת של מה קורה בתוך הורידים והעורקים של בית ספר. עבודה עם תחושות היא בעייתית. אנחנו הרבה פעמים עובדים עם תחושות, ואיזה כיף שיש לנו כלי שהוא גם נגיש, גם ידידותי. זה אפשר לי כמנהלת לעשות את הדבר שאני הכי אוהבת והכי מאמינה בו, שזה עבודה עם נתונים. יש לי עכשיו נתונים לקבל החלטות, וכל מה שנשאר הלאה זה אומץ. לשאול את השאלות הקשות, לקבל אותן באהבה ולהשתנות. בתי ספר יכולים למעשה לבדוק כל היבט של העשייה שלהם, פדגוגיה, אקלים, מערכות יחסים, מורים הנהלה, מורים תלמידים. אנחנו יודעים שמאוד קל למחנכים ככה להיות במקום שהם חושבים שהם יודעים כל מה שקורה בכיתה שלהם, וזה לא ככה. הם צריכים כלים אמיתיים ולעבוד עם נתונים אמיתיים. ובעצם כשאנחנו באים ונותנים שאלון, ותוך חצי שעה אנחנו כבר יודעים מה קרה שם, זה אותנטי, זה רלוונטי, זה מהיר, וזה מאפשר לנו לעשות שינוי אמיתי. קולות של תלמידים לא כל כך נשמעים בהחלטות ניהוליות. אין להם אפשרות לבטא את עצמם, לבחור, להשפיע על איך לומדים, מה לומדים, כיצד לומדים, איך מנהלים את החיים המשותפים שלנו ביחד. רוצה לפתוח ציטוט של תלמידת תיכון שמתארת את הדיון בעקבות מעגל של שייכות ומוגנות אצלה בכיתה. אני חושבת שמאז הסקר, תרבות השיח בכיתה שלנו השתפרה. וכאילו אני אישית יותר משתתפת מאז. אני חושבת שמאז אני ממש רואה את השינוי שזה עושה. בעצם מהרגע שנכנסנו למיזם הזה, התחלנו לדבר על בית ספר כארגון. והבנו שאחד הדברים הכי קריטיים בארגון זה צוות משאבי אנוש. זה נכנס ל-DNA של בית הספר, שאנחנו רוצים לטפח את שלמות המורים, שאנחנו יודעים גם לבדוק את זה בזכות מילגו, וזה שינוי מטורף. צמיחה. עיצוב. זה definitely מסוגלות. הזדמנות. חדשנות.